הנה רעיון חיובי מאוד. עמותת ליסן אוספת נשים פלסטיניות בירושלים ומלמדת אותן עברית, כדי שהן תוכלנה למשל לתקשר עם צוותים רפואיים, עם סוחרים בחנויות, בכלל עם כל נותן שירות בעיר הבירה. שלום, טליה וקשטיין, מנהלת עמותת ליסן, ולנה חלבי, אחת המורות בפרויקט הזה. שלום עודד. דברו איתי בבקשה על הרעיון הנהדר הזה, לסייע לנשים פלסטיניות צעירות לדבר עברית, כדי לסייע להם להיטמע כאן. מאיפה בא הרעיון, טליה? בעצם הרעיון התחיל מקבוצה של נשים משכונת עיסאוויה שפנו אלינו בבקשה שנלמד אותן עברית. הן היו צריכות עברית כדי להסתדר בחיים היומיומיים שלהם, לדבר עם הרופאים בבית חולים, לקרוא את המכתבים שהן מקבלות מהעירייה, להרגיש עצמאות וביטחון כשהן רוצות לנסוע ברכבת הקלה ולא לפחד לעשות את כל הדברים האלה בעצמאות. ובעצם מתוך קבוצה אחת של נשים הפרויקט הלך וגדל, ולאור הביקוש המאוד מאוד גדול והצורך הקריטי בעברית, היום אנחנו מלמדות מאות נשים במעל 20 קבוצות, עם 40 מורות ומורים מתנדבים, כדי שנשים במזרח ירושלים יוכלו להרגיש יותר עצמאות וביטחון, ולקבל גישה לזכויות ולמשאבים שמגיעים להן בעיר. לנה, את משתתפת בתהליך המאוד חשוב הזה, ואת מלמדת אותן עברית, אבל יש פה דבר מאוד מוזר. חשבנו שיהיה נכון שאחת התלמידות תצטרף עליכן, אבל הן מאוד חוששות. איך את מסבירה את זה? ללמד בירושלים ועוד ללמד עברית זה אכן מורכב, מטבע העניין. אני יכולה להגיד על הקשר עם התלמידות שזה קשר מצוין שבאמת עוזר להכיר את העיר יותר טוב, ועוזר לראות את המציאות חיים של אותם נשים באופן ממש מול העיניים וממש בגובה, כאילו בגובה העיניים. אתה בטח יודע כמה מורכבת ורגישה המציאות בירושלים בכלל ובמזרח ירושלים בפרט, בטח לנשים, והחשיפה התקשורתית בתקשורת ישראלית היא דבר שנשים יכולות לשלם עליו מחירים מאוד מאוד כבדים, וזה באמת מציאות מאוד מאוד מורכבת, המציאות שאנחנו פועלות בתוכה. ועל פי התוצאות של הניסוי הזה שאתם עושות בירושלים, לא היה נכון להרחיב, לנסות למצוא קבוצות של נשים גם בערים אחרות או במרכזים בתוך יהודה ושומרון, וגם אותם ללמד עברית? אז קודם כל, השאלה שלך מאוד רלוונטית. בדיוק לפני שבוע פתחנו קבוצת פיילוט ראשונה בנגב לנשים בדואיות בכפר אל-זרנוק, בשיתוף פעולה עם עוד ארגונים בדרום, אוניברסיטת בן גוריון והג'יק, ואנחנו שואפות לתת מענה לכל הנשים שזקוקות לכלים הבסיסיים האלה של שפה, כדי לרכוש עצמאות וביטחון ולהתנהל במדינה שהשפה ההגמונית והרשמית שלה היא עברית. לנה, אני אותך רוצה לשאול, האם לא היה נכון לעשות גם את התהליך ההפוך, ללמד את הישראלים ערבית, זה הרבה יותר חשוב. נכון, זה באמת חשוב, ולצערי, זה לא כל כך, למרות שיש כן השתפרות, זה לא כל כך קורה. אנחנו כן, היה לנו פרויקטים בשנים שעברו של לימוד ערבית לצוותים רפואיים, אבל בגלל הקורונה זה באמת הפסיק כרגע. אני חושב שאתם עושות תהליך מאוד מאוד חיוני, מאוד חשוב. תבורכו ובהצלחה בהמשך. תודה לך. תודה גדולה עודד.